רגע, מה המטרה? מה המטרה? להגיע לעמוד לא הראשון השני, להסתובב ולחזור לפה לעבור את הפס שלנו. רגע. יש. מה, אתה תוצץ אותי? לא, אני עומד איתך. מוכן? בוא. רגע. דפקתי את כל הזה. משהו דפקתי. יש לך בעיה? כן. בעיה? טוב, אז אני אתחיל, אני אסע לאט, תגיע. שברתי את הצירייה. לא נורא, אני אסע לאט, תגיע. שברתי משהו, אחי. אני אנסה הפוך? לא עובד לי 4-4. לא נורא, בוא. מה זה, זריז הקטן הזה? תטיל בליץ. נו, מוכן? כן, אתה לא שומע אותו? אתה אל תהיה ילד, זה יד. מה זה, עשיתי גלגל פה? כן, אתה שובר עוד יותר משהו פה. זה יודע מה אני שובר. תלם את זה דורות. היום זה לא היום שהייתי צריך לתת תן לי בבית. לנהוג עליו רגע. למה? לא קרה כלום. אתה עדיין רוצה? תן לי שנייה, 5 דקות תיקון. 5 דקות, אחי. תן רגע.